אח שלי, אח שלי. אתה לא מבין איזה תקלה היה לי עכשיו. מה קרה לך, אח שלי? תראה, היה לי ליין אובר. על מה אתה מדבר? שלי היה יותר מסוכן. תסתכל. היה לי ליין טוויסט. מה אני, יעל, מוכנה? האמת היא קצת מלחיץ אותי בלי המצנח שלי, אני לא יודעת מה זה. אל תדאגי, שמה לך צ'יקן הנדלס. אם קורה משהו, את מטפלת. וואלה, סבבה. הולך? רגע, אני אביא זוג אחר יותר טוב, שנייה. בבקשה, בוא נראה, לחבר לך אותם. מעולה. יאללה. יאללה. נתן, אתה גורם! זה בסדר, תודה. יכולה להחזיק לי לכזה בבקשה? Carry protection now with your heart go up like Celine Dion. Come a chameleon. Yeah, straight from the top of a dome. As a rock the microphone. Yeah, straight from the top of a dome. As a rock. אוקיי, שמוליק. מצוין. תודה רבה. נהניתי, תודה. גם אני נהניתי. איך היה? היה מקסים, היה נהדר, אני אומר לך, זה מין חוויה ראשונה, חוויה בתולית, אני אומר לך, בהתחלה המדריך נצמד אליי כאן, ושתיים, גו, בום, יצאנו החוצה, ואני מרגיש אותו עליי, והגוף שלי מסתובב, קצוצים בכל הגוף, ורוח, הרגליים שלי נפתחו, הרגליים שלי נפתחו, כאילו באוויר, ואני מרגיש שהמדריך כאילו נכנס, וכאילו, זה יהיה בסדר, שמוליק, אני דקה. ואז הרגע שפתאום הצלם הגיע ואני כמעט מושיט יד, כמעט נוגע בו, והצלם אומר לי לא, וכל הגוף שלי מלא קצוצים ורוח, והסתובבנו, השמיים למטה, הרגליים למעלה, זה היה פשוט. והמדריך, איך היה המדריך? על המדריך אני מדבר איתך, על מה אני מדבר איתך? על הצניחה קקה, המדריך, נהניתי. אני, תודה, איזה... תניח, תן רגע. Cutaway. Line twists. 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 Boom. קצרים. יובי! גם בסדר! לא לצחוק! כבר במטוס. המטבח נראה איזה שעה בפה.